הכל כלול, כיף שאתם איתנו, כי אנחנו אגב סיימנו עם הפרסומות, נכון נוגה? כמו שאמרנו כל השבוע ונאמר גם היום, ממשיכים ברצף עד רפי רשף ולא עוצרים יותר. מיד השף חיים כהן יהיה איתנו והוא יסביר לכם מדוע אפילו הוא מתנגד למחירים הגבוהים במסעדות הגורמה, המחירים שגובים במסיבות הסילבסטר. וגם אנחנו מזכירים לכם את דף הפייסבוק של הכל כלול. הקישו הכל כלול בעברית, תעשו לנו לייק, ממש כמו ליזי בן דוד, נוי גבאי, משה שטרן והשאר, וכך תהיו גם אתם חלק מחברי הכל כלול. בדף שלנו תמצאו את כל הדרכים לחסוך כסף. כמו כן, אנחנו והרשות להגנת הצרכן ולסחר הוגן ממתינים בדף ובינן 10 גם לתלונות והבעיות הצרכניות שלכם ומבטיחים לנסות לעזור. תראו, אנחנו ממשיכים, אנחנו עקשנים, ממשיכים בקמפיין המים שלנו. כמו שאתם יודעים כבר, אנחנו נלחמים על הכיס שלכם ומנסים לשים סוף לעוולות המים. כבר שבועות אנחנו מקבלים אין ספור תלונות ומידע על התנהלותם של 55 תאגידים שהוקמו בישראל, אותם אגב אתם מממנים כידוע. אנחנו ביקשנו להבין כמה נושאי משרות יש ומה שכר הבכירים בתאגידים האלה, לאחר שמידע שהגיע אלינו חשף משכורות של עשרות אלפי שקלים. למרות בקשות חוזרות ונשנות, לא קיבלנו את המידע שאמור להיות שקוף לציבור, לכם. במקביל להצעות החוק שאנחנו עובדים עליהם בעניין, אנחנו הגשנו גם בקשה מיוחדת דרך חוק חופש המידע, אבל ברשות המים גם היום בוחרים לעבור על החוק, לצפצף עלינו ועליכם. זה כבר היום הרביעי מאז פקיעת הזמן שבו הם היו מחויבים למסור לנו את המידע. הם לא מספרים לכם את מי אתם מממנים ולמה, אבל שימו לב, בחירי 55 התאגידים דווקא נמצאים יחד נוגה בימים האחרונים. הם נמצאים בצוותא, במלון מרידיאן היוקרתי בים המלח, בכנס תאגידי המים שעלה למשלם המיסים מאות אלפי שקלים. מיד נספר לכם כמה זה עלה לכם, אבל לפני, נציג הכל כלול, בחור רציני, ליאור תימור, נסע עד לים המלח כדי לנסות ולברר עם בחירי התאגידים, האם להם זה נראה הגיוני. לא נראה לכם קצת כאילו מוזר שעושים כנס של 3 ימים בכזה מלון מפואר, האמת מלון די מפואר, בים המלח? לא מפואר, למה מה, כאילו... בזמן שיש אנשים שהם לא מצליחים לשלם את החובות המופקעים שתאגידי המים מבקשים מהם? אז איפה אתה רוצה שנעשה את זה? בשפת הים או בים המלח? לא יודע, אבל אין כל טיפול בזה, כבר במשך חודשים מדברים על זה עם הרבה מאוד תלונות. שמה? תלונות על אנשים שמקבלים מחירים מופקעים. חשבונות מופקעים. מעניין אותי איך נקלעת למקום, זה מה שמעניין אותי. האמת? אני נמצא במלון, לא, אני נמצא במלון עוד במדבר וראיתי את השלט, כן. אתה בעבודה המלון עכשיו? הזה זה המלון היחיד שמסוגל לקלוט את כל תאגידי המים. הוא מלון לדעתי סוג זין. טוב, זו התגובה המוזרה, כמובן נוגה שמדובר במלון 5 כוכבים, יוקרתי, מפואר וגם יקר. עשינו חישוב כמה עלה לנו, לכל אחד ממשלמי המיסים במדינה, הכנס הזה של עובדי תאגידי המים. כן, שימו לב, הם הוזמינו 2 לילות באמצע השבוע, היו שם 200 חדרים של התאגיד, וזה עולה 500 שקלים ללילה עם הנחה בגלל שמדובר בקבוצה מאוד מאוד גדולה. התחשיב הוא 200,000 שקלים שבאו מהכיס של כולנו, ויש גם אומנים והרצאות אורח, אנחנו ראינו את התוכניה שלהם, היו שם עוד עלויות נלוות, זה בטוח עולה יותר מ-250,000 שקלים, אפילו 280,000 שקלים, יותר מ250,000 שקלים שבאים מהכיס שלי, שלך ושל כל הצופים שלנו. אלה הערכות שאנחנו קיבלנו לכנס כזה, זו הצעת המחיר. אנחנו עוד נמשיך להציג בעניין המים, אבל נלך אל עניין אחר. היום נוגה נפתח הסניף הראשון של רשת קופיקס מחוץ לתל אביב, אומנם לא רחוק רק בגבעתיים, אבל קרן פרדו רוקווס שלנו יצאה לבדוק האם ההיסטריה נמשכת גם שם. קרן, שלום.